שאחרי מות שני בני אהרון וקרובתם לפני אדוני וימותו ויאמר אדוני אל משה דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת על אהרון ולא ימות כי בענן אראה על הכפורת בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפער בן בקר לחטאת היי לעולה ונתן אהרון שתיים גורלות גורל אחד לאדוני וגורל אחד לעזאזל והקריב אהרון את השעיר אשר עלה עליו הגורל לאדוני ועשה הוא חטאת והשעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל יועמד חי לפני אדוני חפר עליו לשלח אותו לעזאזל המדברה והקריב אהרון את פער החטאת אשר לו וחיבר בעדו ועד ביתו ושחט את פער החטאת אשר לו ואני אתננה לכם לרשת אותה ארץ זבת חלב ודבש אני אדוני אלוהיכם אשר הבדלתי אתכם מן העמים והייתם לי קדושים כי קדוש אני אדוני ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי אדוני כבוד שמו ישתחוו לאדוני
כן, בטח, אני מעבירה לכם עכשיו. אין בעד מה, יופי. זה טעים, אז מה? הוא עושה גם את זה, לא תאמרתי את זה אף פעם. אל תגידי שזה צילון. טעים מאוד. כן, אני חייבת. מה קורה לך? מה? זה ריק, ניקח קצת. זה ריק, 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 קצת. שני ימים באים נאום אדומי וניגש פורש בקוצר ודורך הנביא במושך הזרה וטיפו הערים אסיס לכל הגבוהות תתמוגגנה ושבתי את שבותם ישראל ובנו ערים נשמות וישבו